אני תכף מסיים. תכף עוברת רבע שעה. רבע שעה? ועולמו שלא יגיעו. את האמת נראה לי שהרוף כבר אחרי. את לפעם השנייה גם כן? איזה שנייה? אני ברביעית. מה רביעית? איזה רביעית? רביעית. ועוד אמרו שיש מצב שנצטרך להגיע לפה עוד פעם. ועוד פעם. זה התחיל ב-2019, אנחנו כבר ב-2021, די. אי אפשר פעם ככה, פעם ככה, פעם מוטציה, פעם לא יודע מה. מוטציה. אין, אין, צריך שאנשים ייצאו מהבית, ייקחו את עצמם וילכו. להצביע. מה להתחסן? התחסנו מזמן, אני פה בשביל להצביע. מה? איך תצביע במתחם חיסונים? איפה אתה חי? זה התור הקלפי. ושוב אנחנו כאן בפעם הרביעית בתוך פחות משנתיים עם כל הפרשנויות, כל המדגמים, כל התוצאות וכל המומחים שלנו. באולפן ישראל היום במשדר בחירות מיוחד. הצטרפו אלינו ביום שלישי בשעה 9, באתר, באפליקציה ובפייסבוק של ישראל היום. מקווה שבפעם האחרונה, לפחות בארבעה שנים הקרובות. רגע, אם זה התור לקלפי, מה זה?